המקומיות (מספר 12) (הרחבת תחולה לעניין ועדות קבלה ביישובים קהילתיים), התשפ"ב 2022, של חבר הכנסת אורית סטרוק, בצלאל סמוטריץ', ניר אורבך ואחרים. בבקשה, חברת הכנסת סטרוק, 10 דקות לרשותך. תודה רבה, אדוני היושב-ראש. חבריי חברי הכנסת, אדוני היושב-ראש, גן הילדים ביישוב מנוף ייסגר בשנה הבאה. גן הילדים ביישוב מצפה אביב ייסגר בשנה הבאה. גן הילדים ביישוב שכניה ייסגר בשנה הבאה. גן הילדים ביישוב קורנית ייסגר בשנה הבאה. גן הילדים ביישוב יובלים, היישוב של ענבר, חברתנו, ייסגר בשנה הבאה. זה המצב העצוב ביישובים שמדינת ישראל הקימה ושלחה אותם כמפעל ציוני שלה לגליל, לנגב, לגוש משגב, למקומות נוספים בארץ. בגוש משגב לבד הקימה מדינת ישראל כ-30 יישובים בשנות ה-80. אדוני היושב ראש, תגן על זכות הדיבור שלי, בבקשה. חבר הכנסת אבו שחאדה, להירגע, להירגע. אתה צודק, התנצלות שלי. יש לך 5 דקות. למה? יש לך 10 דקות, אבל סליחה, 7 דקות נשארו לך. בואי, דיברת 3 דקות. תודה. תמשיכי. מדינת ישראל הקימה כ-30 יישובים בגוש משגב בשנות ה-80. רשימת הדוברים נעולה. ואז, בשלל החלטות של רמ"י ושל מנהל התכנון, זנחה אותם לנפשם, הפקירה אותם. כ-500 ילדים בכל שנתון היו בשנת 2011, ומהמספר הזה הידרדרנו בגוש משגב ל-250 ילדים השנה. ירידה תלולה ומסוכנת. היישובים הפכו לבתי אבות ועוברים תהליך של גסיסה, פשוטו כמשמעו. מדינת ישראל עשתה להם שגר ושכח. זה לא מוסרי, זה לא חברי, ולכן הצעת החוק הזו מוגשת לכם, המתיישבים, באשר אתם, בכל היישובים, מכל התנועות המיישבות, באהבה ובתחושת חובה עמוקה. לא רק שזה לא מוסרי, זה לא ציוני, זה לא תואם את ערכי המדינה שלנו. בחוק הלאום שהכנסת העבירה, כתוב שהמדינה רואה בפיתוח ההתיישבות היהודית ערך לאומי, ותפעל על מנת לעודד ולקדם הקמה וביסוס שלה. אני רוצה להסביר את הצעת החוק, תיקון מספר 8 לפקודת האגודות השיתופיות, שחוקק בשנת 2011, יצר הסדר שמאפשר ליישובים לצמוח ולהתרחב באופן שמסייע ולא פוגע במרקם החברתי שלהם. התיקון הזה עמד כבר במבחן בג"ץ, אבל בשנים האחרונות הוא פשוט לא עומד במבחן המציאות. היישובים גדלו, התושבים מטבע הדברים התבגרו והזדקנו, וההסדר הקיים היום לא עוזר להם להתפתח, אלא הוא מגביל וחונק אותם. הוא למעשה הטיל עליהם טבעת חנק, ואת טבעת החנק הזו אנחנו באים היום בהסכמה רחבה מאוד להסיר, כדי לאפשר ליישובים להתפתח, לאפשר להם. ההתפתחות של היישובים היא קודם כל מעשה מוסרי כלפי המתיישבים, והיא גם מעשה ציוני. הצעת החוק תרחיב את תחולת ההסדר, שכבר עמד במבחן בג"ץ. היא תרחיב אותו ליישובים באזורים נוספים, בעמק עירון, בדרום הר חברון, בחבל עדולם, וגם ביהודה ושומרון, והיא תאפשר ליישובים להיעזר בהסדר הזה, שכבר אושר בבג"ץ, עד לגודל של 700 מגרשים, במקום רק 400 בתי אב. במהלך הדיון בוועדה שניהל בטוב טעם חבר הכנסת מיכאל ביטון, ועל כך אני מודה לו מאוד מאוד מקרב לב, כולנו מודים לך מיכאל, במהלך הדיון הזה נשמעו התנגדויות להצעת החוק,
וחלק מההתנגדויות דיברו על זה שאולי הצעת החוק איננה חוקתית. אז אני רוצה להזכיר לכולם את מה שלא התאפשר להסביר במהלך הדיון, מיכאל, אז אנחנו נאמר את זה עכשיו כהצעתך הטובה, שבחוק עצמו קיימים כבר מנגנונים שמונים אפליה. הם נמצאים בתוך החוק. וגם הטענה של העותרים בבג"ץ לא אמרה שאין בחוק מנגנונים שאוסרים אפליה. היא רק אמרה שהמנגנונים האלה הם סוג של מכבסת מילים, ובעצם הם מסתירים אפליה שכן תיווצר. על זה אמר כתב השופט גרוניס, שניסח את דעת הרוב בבג"ץ, והוא כתב שבעצם נגיד את הדברים של גרוניס של כבוד השופט גרוניס במילים שלי, אמר השופט גרוניס, נחיה ונראה. נחיה ונראה. אתם אומרים שזו מכבסת מילים? המציאות תוכיח אם יש אפליה או אין אפליה, אם זה מנגנון שנועד לאפשר ליישובים לגדול או לחסום. כך אמר השופט גרוניס. אפשר לצטט, אבל אני חושבת שזה מספיק לומר את הנחיה ונראה הזה. ואכן, חיינו וראינו. בשנת 2017, חבר הכנסת מיקי זוהר, שעמד אז בראש ועדת הכנסת לצדק חלוקתי ולשוויון חברתי, הזמין מחקר ממחלקת המחקר והמידע של הכנסת. והמחקר הזה קבע באופן חד משמעי, בלתי ניתן לערעור, שלמעשה בין 95% ל-99% של התושבים שרצו לבוא ולגור ביישובים האלה, אכן התקבלו. נמצא שהמנגנון לא מייצר אפליה. המנגנון איננו מנגנון מעוול, הוא איננו מכבסת מילים, הוא מנגנון יעיל שמאפשר ליישובים לגדול ולפרוח, ולכן הוא חייב להתפתח עכשיו, כיוון שהיישובים צריכים להתפתח. אני רוצה לומר לך, אדוני היושב ראש, צביקה, אתה הצעת אתמול בדיון בוועדת הכלכלה הצעה מאוד מאוד טובה, שבעצם נקבע בהכנה לקריאה שנייה ושלישית, שככל שמספר התושבים במדינה גדל, בהתאמה גם יגדל המספר שמאפשר את הצעת החוק הזו. אני חושבת שההצעה שלך מאוד מאוד טובה, ואנחנו בעזרת השם ננסה להכניס אותה לתוך החוק בהכנה לקריאה שנייה ושלישית. חברי הכנסת של הרשימה המשותפת הופיעו בדיון בוועדה וטענו שהצעת החוק הזו היא הצעה גזענית. אני רוצה לומר באופן חד משמעי ומקובל על הרוב הגדול של הבית הזה, למעט אלה שלא צריכים להיות בו, ציונות אינה גזענות. ציונות אינה גזענות. ההתיישבות היהודית היא לא גזענות, היא ערך לאומי של המדינה שלנו. ואם מדינת ישראל תפקיר את ההתיישבות היהודית, היא תמעל בתפקידה, היא תמעל בזכות קיומה. היא לא רק תהיה לא חברית באופן אישי כלפי האנשים ששמנו אותם ושלחנו אותם למקומות האלה, אלא היא תמעל בתפקידה כמדינת הלאום של העם היהודי. ולכן החוק הזה הוא חוק צודק, הוא חוק חברי, הוא חוק שמיטיב עם המתיישבים. אנחנו מעניקים את החוק הזה באהבה למתיישבים באשר הם, ואני מבקשת מכל החברים להצביע בעדו. תודה. תודה רבה. היוזם של החקיקה השנייה, בצלאל סמוטריץ'. בצלאל, יש לך עניין? יש לך עניין לדבר? דקה אחת. אני, סליחה, מכיוון שגם בצלאל וגם ניר ויתרו על זכות הדיבור שלהם וכולם כאן מאוד מאוד מודים להם, אז אני רוצה לומר אני, בשם כולנו, תודה רבה ליוזמים של החוק, של שתי הצעות החוק הנוספות שמוזגו, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ', חבר הכנסת ניר אורבך, תודה לשניכם, תודה שוב. תודה גם רבה. גם למיכאל ביטון וגם לצוות ועדת הכלכלה, תודה רבה. תודה רבה. נעבור לדיון. חברת הכנסת מאי גולן, אינה נוכחת. חבר הכנסת יבגני סובה, מוותר. חבר הכנסת אוסאמה סעדי.
בבקשה, חבר הכנסת סעדי, שלוש דקות לרשותך. מה, חשבתם שבאמת שחוק גזעני כזה יעבור בלי שנגיד איזה חוק זה על הגזענות שבחוק הזה? גם אם יש לו רוב משני הצדדים, אז גם רוב יכול להיות גזעני. ותחזרו להיסטוריה, היו משטרים שלמים שהיו גזענים ורצחניים ואכזריים. זה שיש רוב, זה עריצות הרוב. ואתם באים וטוענים דמוקרטיה, זה גם הזכות של המיעוט. ואתם פה באים להדיר את המיעוט דרך ועדות קבלה, שזה מכבסת מילים להדרת ערבים ולביטול בג"ץ קעדאן. זה בדיוק מה שבא. אז היה החוק הראשון שבג"ץ היסס, וברוב דעות בסוף הכשיר אותו, כי אמרו זה לא 600, ואפילו היה 500 סמי בהצעת חוק המקורית אז. הורידו את זה ל-400, אמרו זה יישובים קטנים, קהילתיים, זה בנגב ובגליל, בתוך הנגב והגליל. אבל עכשיו באים מציעי החוק, ובאישור ובתמיכת ממשלת השינוי, בממשלת השינוי, שמדברים על שותפות ועל אחדות ועל איחוי הקרעים, איפה כל הסיסמאות האלה? במבחן המציאות אתם מביאים חוק שהוא פי כמה גרוע מחוק המקורי, כי הוא חל על כל השטחים במדינת ישראל, לא רק בנגב והגליל. אבל לא רק, הכנסת הזאת מחוקקת חוקים ישירים גם על מה שנקרא האזור, שזה השטחים הכבושים משנת 67, שהריבון שם זה החוק הבינלאומי, זה משטר צבאי, זה המפקד הצבאי, רם בן ברק, מיכאל ביטון, זה לא, זה שר הביטחון, לא הכנסת. אבל לא, יאללה נעביר, הכל בעד, הרוב בעד. ודבר שני, סמי, אבל גם הנקודה השנייה שהיא יותר חשובה, גם חשובה, שעכשיו מ-400 לא העלו את זה ל-600, ולא כתבו 600, גינזבורג, לא כתבו 600 בתי אב, כתבו 600 מגרשים. 600 מגרשים, שזה יכול להיות 2,000 בתים. זה חוק גזעני שצריך לקבור אותו ולזרוק אותו לפח האשפה של ההיסטוריה. תודה רבה. חבר הכנסת סמי אבו שחאדה. שלוש דקות לרשותך, בבקשה. תודה רבה, כבוד היושב-ראש, חברות וחברי הכנסת. חוק ועדות הקבלה, שאתמול נלחמו בוועדה גם לשנות לו את השם, כי הם מודעים לגזענות שבחוק. דרך אגב, מאז שחוקקו את החוק הם היו מודעים לגזענות שבו. אבל הם ממשיכים לעשות. אני רוצה להגיד על זה שתי הערות. א', מי מביא לנו היום את החוק? הבעיה זה לא סטרוק. יש סטרוק בכנסת, ויש לה תומכים. הבעיה שיש קונסנזוס על החוק הזה, מרם שפע ועד סטרוק. עכשיו אתה שואל את עצמך, טוב, אלה יש ביניהם מחלוקות. על מה יש הסכמה? יש הסכמה על גזענות. יש הסכמה על עליונות יהודית. יש הסכמה על כיבוש. יש הסכמה על התנחלויות. יש הסכמה על אפרטהייד. על זה היהודים מסכימים במדינת היהודים. אני מסכים איתך. אני אומר,
במדינה הגזענית הזאת יש קונסנזוס. בין השמאל הציוני לימין הציוני יש קונסנזוס. ועל מה הוא? על מה הקונסנזוס? על עליונות יהודית יש קונסנזוס. על גזענות יש קונסנזוס. על כיבוש יש קונסנזוס. על התנחלויות יש קונסנזוס. על פגיעה בזכויות אדם יש קונסנזוס. ואז על מה אתם כועסים כשאומרים לכם אפרטהייד? מה החוק הזה אם לא אפרטהייד? יישובים על טהרת הגזע זה אפרטהייד. ועדות קבלה זה אפרטהייד. הדרה זה אפרטהייד. פגיעה בזכויות המיעוט זה אפרטהייד. על מה אתם כועסים? שבשנתיים אתם מקבלים 5 דוחות בינלאומיים שזה אפרטהייד. תתחילו לחשוב. תלמדו, תקראו את הדוחות על האפרטהייד, אולי תלמדו משהו. למה כועסים בישראל על ארגון זכויות האדם? כי אתם נגד זכויות האדם. אחרת איך אפשר להבין? נגד בצלם, נגד Human Rights Watch, נגד אמנסטי, נגד האו"ם. אז על מה? למה אתם נגד זכויות האדם? אני לא יכול להבין. למה אנשים שחושבים שהיו קורבנות של גזענות של ההיסטוריה יוצאים נגד זכויות האדם? למה המילה שוויון ישראל? למה אתם נגד שוויון? מה הבעיה שלכם עם שוויון ועם ערכי זכויות אדם? מה ההתעקשות הזאת לעשות עוד משטר אפרטהייד? ואז מה? זה בא בקונסנזוס. זה בא בקונסנזוס. משפט סיכום בבקשה. לא שוליים. תודה. לא מיעוט ניאו-נאצי בגרמניה או מיעוט ניאו-פשיסטי באיטליה. זה בא בקונסנזוס. תודה רבה. אני מסיים במשפט. בבקשה. על הגזענות במדינת היהודים יש קונסנזוס מהשמאל הציוני ועד הימין הציוני. תודה רבה. אני ויתרתי על זכות הדיבור כאן, אבל השר התורן מבקש להתייחס לדברים. תודה. חבריי חברי הכנסת, ניצלתי את זכותי כשר תורן כדי להזכיר לחבר הכנסת שחאדה ולאחרים. הייתה לנו פה שנה מלאה ויכוחים על דבר אחד אני חושב שאי אפשר להתווכח עליו. מדינת ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית. זו הסיבה היחידה שלערביי ישראל יש זכויות מלאות. גם השותפות, זו הסיבה היחידה שזכויות פרט מלאות. אין ולא יהיו זכויות לאום לאף לאום אחר, למעט העם היהודי, גם אם אתה תצעק וגם אם שותפך מש"ס יצעק. אין פה זכויות אחרות. אני מציע לכולם להיזכר שיהודים ומוסלמים חיים במדינות לאום אחרות ומרגישים מזה נוח מאוד. החיים המשותפים במדינות אחרות כוללים סובלנות של הרוב כלפי המיעוט, אבל גם סובלנות של המיעוט כלפי הרוב. ואין שום בעיה למוסלמי או לנוצרי להישבע לראש הכנסייה האנגליקנית בבריטניה או להצדיע לדגל בשוויץ כאשר יש בו צלב. לא מוסלמי ולא יהודי מרגישים זה פחיתות כבוד, ואין סיבה שאתה, חבר הכנסת שחאדה, תרגיש לא נוח עם הצביון היהודי של מדינת ישראל. לצערי, היו לך פה שותפים בשנה האחרונה, כמו חבר הכנסת קרעי וחבר הכנסת בוסו. זה לא ישנה את המציאות היחידה שמדינת ישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית. תודה. תודה רבה. תודה רבה, חבר הכנסת אבו שחאדה, בבקשה. חבר הכנסת קרעי, אנחנו עוברים להצבעה, חברים. מבקש מחברי הכנסת לתפוס את מקומותיהם. אני רוצה לעבור להצבעה. מי בעד, מי נגד, מצביעים. בסדר, אם כן, אני קובע כי הצעת החוק
התקבלה בקריאה הראשונה. בעד, 43, נגד, 9, נמנעים, אין. והצעת החוק לתיקון פקודת האגודות השיתופיות מספר 12, הרחבת תחולה לעניין ועדות קבלה ביישובים קהילתיים, תחזור לדיון בוועדת הכלכלה. אנחנו נעבור לסעיף הבא בסדר היום המעודכן, הצעת...